שלום רב, ידיעה רועשת שהגיעה זה עתה אלינו. קטטת אבנים בעיר קרנינג גרמה למותו של קשת, סיבת הקטטה, גנב לו מקום בפיק. בבר שבקרנינג נמצאו סמים בשווי של 15 מיל. לפיכך דארקלורד נחקר במשטרת ה-GM. קוסם נרצח על ידי שבלול סמוך לעיר קרנינג. מחר אזכרתו תתקיים בפריון. מארגני האזכרה, משפחתו וחבריו. מדווחים על 3 נפגעי בלרוגים ו2 נפגעי זקום. אדם ברמה 60 לחייו קפץ מאורביס טאוור, למקום הוזע קלריק מוסמך שקבע את מותו. תאונת פגע וברח באזור ויקטוריה, החשוד במעשה נהג מונית הנסיס. עד כאן ועכשיו לתחזית. מחר יהיה חם ומגניב. מחר יהיה חם ומגניב.